מה קורה פלג? מה נשמע משה? בסדר גמור, אנחנו עם אנרגיות צי. כן. אנרגיות צי, וכדאי שלא נבזבז אותן. אז קדימה. אז קדימה. פתיח ונתחיל. גלקסי טוק, מדברים על כוכבים, בשיתוף סמסונג גלקסי AI. אני רוצה לדבר איתך על סדרה שממש בשבוע שעבר סיימתי לראות, אחרי כל האייפ המוגזם שכולם עשו לי, אייל קטן. צפית? צפיתי. וואי, לא צפיתי. אז ככה, בקצרה, למי שלא מכיר, וגם את, אני מניח, זה מדובר על סדרה שמבוססת על סיפור אמיתי. בעצם השחקן הראשי הוא גם זה שזה קרה לו. הוא כזה, זה קומיקאי כושל כזה, שהיה נחמד לאיזה מישהי בבר, כי הוא עובד שם, כהשלמה, כהכנסה, והיא פתאום נהיית אובססיבית אליו, כאילו, היא שלחת לה הודעות. אבל רגע, אל תספוילרים. לא, אני עושה בכללי. אוקיי. וזה, והיא יודעת, וכאילו, היא מציקה לו, והיא אובססיבית ונורא מינית כלפיו, כאילו, והוא לא בעניין, אבל מצד שני הוא כן אינה מתשומת הלב, בסדרה גם מבינים בהמשך למה. וזה כאילו, את פתאום, את גם מבינה, כאילו, אי אפשר להבין אותה, אבל כאילו, את גם, הלב יוצא אליה. יש הזדהות עם הדמות, אתה אומר. כן, אבל כאילו, כולם שם הזיה. עם זה את יוצאת, כולם הזיה. כמה פרקים מדובר שאני יודע אם... 7 פרקים, אבל כל פרק הוא פרק. הוא פרק. טוב, אני תוהה, אני לא טובה לראות, כאילו, בלעקוב אחרי סדרות, קשה לי. אבל זה כן מעניין, אני כן רוצה. כן, בגלל שהאלמנט של הסיפור האמיתי פה, זה מה שכאילו, במיוחד עם שצפת הסדרת, את מבינה כמה זה... רואים שגם המשחק הוא ממש ממש טוב, אני צריכה לצפות. ליהוקים, וגם אחותך, אורי, עשתה ליהוקים ישראלים. וזה היה מדויק, זה היה כאילו וואו, על הוואן. כן, היא טובה בזה. טובה לגמרי, כן, ניתן לה לייק. אמירה בוזגלו משקשקת, מה שנקרא. ממש משקשקת. אוקיי, בסדר, אני אצפה ואני אחזור. יאללה, סגור, אני מחכה לתובנות. בסדר. אבל תשים לב שכאילו כל פעם יש הטרפה סביב משהו אחר. נכון. נכון, אבל אני חושב שגם הרבה זמן לא היה סביב סדרה ספציפית של נטפליקס, כי הרגיש שזה קצת ירד מרקו לתקופה, כאילו היה... לכן. כן, וכאילו פתאום זה סדרה כזה שממש כולם מדברים. וגם הרבה זמן לא היה סביב סדרה ישראלית. נכון. מלא זמן לא היה. נכון. טוב, כשיהיה אני אצפה בטוח, כי קשה לי, אם אני צופה בסדרות רק ישראליות. אתה יודע למה? למה? כדי שאני אוכל לשמוע ולהיות בטלפון תוך כדי. יפה, אהבתי. טוב, בסדר, אנחנו נמשיך לנושא הבא. השבוע הוכרז על דוקו ריאליטי חדש שיעלה בקרוב ברשת 13 בשם וורט. וורט. ויראה את עולם השידוכים של העולם החרדי. כאילו, כמו חתונמי, רק של חרדים. זה מעניין מאוד. האמת שכן, כי אנחנו תמיד שומעים על זה, אנחנו תמיד רואים בסדרות, אבל זה תמיד כזה, כאילו כותבים על זה. זה אף פעם לא... כן, זה לא אף פעם לא דוקו. נכון, אז זה באמת הגיע הזמן לראות, אבל בעצם אנחנו, זה יעלה ממש בקרוב, יש כבר הצצה, אם את רוצה לראות, אני אשלח לך. לא ראיתי. אני אשלח לך הצצה. אוקיי. זה כאילו, זה הצצה די מרומזת, אבל... לא, אני גיליתי על זה דרך התקציר של הפרק. התקציר של הפרק, אז כן, אז זה ממש, יש טעימה ממש ממש קטנה, זאת אומרת, זה כזה לא מדי, אבל זה כן מעניין עצם הנושא. מאוד מעניין. בכללי, כאילו, כל הנושא של העולם ששונה ממך, אני חושב שהוא מה שמסקרן. אבל מעבר לבורט, מעניין אותי לדעת אילו תוכניות ריאליטי את היית רוצה עוד לראות. מעניין. טוב, אני תמיד אוהבת להיכנס לחיים אישיים של אנשים ציבוריים. אז הייתי רוצה... זו אימא רות הפודקאסט, אגב. כן, קל. אז הייתי רוצה עוד מזה, אבל כאילו הייתי רוצה, אוקיי, נכון שעושים... אתה יודע מה? אוקיי. אתה זוכר שסטטיק לקח איתו את כל היוצרים והם נכנסו כזה לסגרו את עצמם בווילה וכתבו אלבום? הייתי רוצה לראות את כזה. אבל נכון, זה לא יצא. לא. לא היה משהו מזה. לא. אני חיכיתי, אמרו, יש דוקו ריאליטי, יש זה. כן? כן, היה אמור להיות כזה. לא ידעתי. זה היה הדיבור, לא יודע, לא ראיתי את זה באף מקום, אני לא יודע, אולי אני טועה, אבל כאילו, אני באמת לא ראיתי באף מקום. אוקיי, לא ידעתי שצילום, כאילו, לא ידעתי שזה צולם, אבל כזה הייתי רוצה לראות פחות משפחות. כאילו כמו הבוזגלוס, כמו הרפאלי, זה פחות מעניין. כי משפחות, די, עניין המשפחות... אתה מרגיש פייק כזה קצת. נכון, נכון, זה לא מעניין. הייתי רוצה לראות יותר מהעבודה, הייתי רוצה לראות על עומר אדם, נגיד. או. אנשים שלא מכניסים לחיים שלהם דרך כזה. ואיזה עוד תוכניות ריאליטי אתה היית? אז אני, יש לי כבר איזה... נראה שבאת עם תשובה מוכנה. כן. כי יש לי איזה פורמט שאני כבר חשבתי עליו במשך שנים, אני לא אפרט אותו. אז אולי אל תגלה. לי, אני רק אגיד בכללי, שמשהו שמציב את הסלפס להתמודד עם הפחדים הכי גדולים שלהם. לא. או בכללי, או לא רק סלפס. לא, אל תציע את זה, לא אהבתי. ג'וקים?
אני לא מפחד מג'וקים. אז במה את פחדת? מחתולים, אתה לא יודע? אה, אוקיי, נכון, נכון. אתה יודע את זה? נכון, נכון, חתולים. אז לשים אותך בחדר שלם של גרפילדים? לא, לא הולכת, לא עושה את זה. אבל בהפתעה. את לא יודעת שאת עכשיו הולכת להתמודד עם הפחד שלך. זה דבר נורא והיום לעשות לבן אדם, אני חושבת שזה מרושע. באמת, לא, לא, אני לא צוחקת, זה הדבר הכי נורא שאתה יכול לעשות לבן אדם. הרי מה זה ריאליטי אם לא משהו מרושע? לא, לא, זה לא, אני לא מקבלת את זה. זה דבר נורא לעשות לבן אדם. הכינותי מראש. יופי. אתה יודע שיקיר מגדל חתול בבית. אה, באמת? כן. אוי, אוי. כן. איך זה מסתדר בדיוק? כן, אני מצביעה על יקיר כי הוא פה, הוא יושב פה. איך זה? זה קשה, כאילו הוא מרחיק, כאילו תמיד שאני שם, צריך להרחיק אותו ממני. היה לי טוף? לא, ממש לא. לא להכיר לה, חתול. לא, לא. גם, לא, גם להכיר לו, בגלל זה אני... וואי, מעניין, מעניין. טוב, אולי מצאתי מה לקנות לך ליום הולדת. יופי. לא, אבל בובה, לא... מאוד בוגר. לא, בובה. בובה אין בעיה. מה עוד, מה עוד הייתי עושה? מה עוד היה מעניין אותי? מאחורי הקלעים של כל מיני דברים. כן, תמיד מאחורי הקלעים, ותמיד זה מה שמושך אותי בעיקר בצפייה. אולי מאחורי הקלעים של הפודקאסט הזה, נעשה לזה דוקו. גלקסי טוק. הכי לא מעניין. הכי לא מעניין. סייה אקשן זה שמשה איחר בעשר דקות היום בבוקר. בגלל פקקים. לא מעניין. יצאתי ב8:10. זה באמת לא מעניין. איזה עוד תוכנית? אני מרגישה שעשו הכל. כן, אבל תמיד, אני חושב שתמיד, אבל אפשר למצוא את הזווית שעדיין לא עשו בתוך הרעה. את הזווית, בסדר, אבל את הרוב עשו כבר, כאילו. נכון, זה כמו פסטיגלים, כמו נושאים של פסטיגל. כבר עשו הכל, מה, מה עוד נותר לעשות? אני תמיד אומרת איך לא עשו פסטיגל על חלל. לא עשו? לא. היה? לא. זכור לי משהו עם חייזרים, עם משהו אחד נחמס. לא. כן? אולי ממש ישן? יכול להיות, אני גם לא ראיתי, אני רק ראיתי מ-2001. עשו במצולות, אז איך לא עשו בחלל? יפה, את אומרת אם שקעו למטה, אז שיתוסו למעלה. כן, בגלל זה. טוב, בסדר. בקיצור, קשה, קשה כבר. אני אמסור לאחראים. להמציא. נכון, לא להמציא, מה שנקרא. רק כן להמציא, באמת. כן להמציא. נעבור לנושא הבא. כן. בבקשה, משה, אני אתן לך. אז אנחנו רגילים לסולחות פומביות, ושבאמת מפרסמים על סולחות, מדברים עליהם ועוסקים מהם ללא הפסקה. עכשיו, ידענו שליאל אלי ונסרין השלימו אחרי ההתנגחות ביניהם בסטורי, שליאל הביע דעתה על המערכת יחסים שהיא צפתה בנסרין אגדה, ונסרין בתגובה כאילו ענתה לה וזה, וכאילו היה שם איזשהו ריב בין הסטוריז. אלא מה, שאנחנו כבר ראינו שליאל הגיע להופעה של נסרין, וכאילו ככה קיבלנו את הסולחה. זאת אומרת, לא קיבלנו את, אפרופו מחורים, לא קיבלנו את איך זה קרה ואיך זה הגיע לכדי זה. אז ליאל ענתה השבוע על שאלות תשובות, ובעצם סיפרה שעוד לפני ההופעה היא נתקלה במקרה בנסרין ברחוב, והן כאילו דיברו איזה חצי שעה על הנושא, ממש כאילו זכרו ביניהן, השלימו והכל, והן החליטו כך... הייתי רוצה דוקר ריאליטי על זה. על הסולחה. כן. נכון, חבל שזה לא צולם לנסרין אגדה ממש. אז בעצם היא סיפרה שכאילו, הן מציפות את זה רק עכשיו, כי הן לא רצו להציף שוב את הנושאים שהן דיברו עליהם בפומבי. וכהחלטה הן עדיפו שזה כאילו יהיה סולחה שקטה. יפה. אז אוקיי, אז את חושבת שזה טוב שזה נשאר ככה? כן, אני תמיד בעד, אני תמיד אומרת את זה, גם לא חייב לחשוף הכל. זה שאדם הוא בן אדם ציבורי, זה לא אומר שהוא חייב לספר לך מה הוא עושה בבוקר, עם מי הוא מדבר בצהריים, ואיפה הוא הולך לישון בלילה. גם נכון, אני חושב, אני מקבל את זה לקבלת פרסים. אני לאורך השנים בפרוגי, באמת גם נתקלתי באנשים שלא מבינים איך הם לא מועמדים למשהו, כאילו, אומרים על עצמם. כן, אתה גם תמיד אומר את זה, כן. או שהם או שהם מתלוננים שהם לא קיבלו פרס. עכשיו, אתה עושה את עשייתך. אתה לא אמור... כאילו, העשייה שלך היא העיקר. לא, הפרסים זה כזה עוד משהו בדרך. או אני מקבל את זה בלי לפרט למה, על הדלקת מסועות. היו כאילו מישהו התלונן למה הם לא קיבלו והם לא קיבלו, כאילו, וזה כזה מסוע על עשייה. כן. אז אני אומר, עושים כדי לעשות, לא עושים כדי לקבל על זה איזושהי תמורה. איזושהי הכרה, נכון. כן. אז אני אחזור לסולחות ולזה, אז כאילו עושים סולחה כדי באמת לסלוח מהלב, ולא כדי, יו, שומעים, יש לי עוד כותרת עכשיו על סולחה. בסדר, יש אנשים שמתנהלים ככה, תהיה בטוח. ברור. גם, אני חושבת שיש גם אנשים שמדליפים כאילו, תשמע, אני וזה לא בקשר, בטוח. גם את זה מדליפים, נכון? חד משמעית, הוא. כן. פה במשך ישיר לשיחה שלנו בשבוע שעבר. זהו. אז כן, אז לא, אני אוהבת שדברים דווקא נעשים, כמו, דיברנו על זה כמה פעמים, כמו שמערכות יחסים נרקמות ולא רואים, וחתונות ולא רואים. אני אוהבת את הדברים האלה. קצת מסתורין, מה יש בזה? חד משמעית, כן. אבל גם כשאנחנו יודעים את זה מדיעבד, זה גם עדיין מעניין. תלוי מתי וכאלה, אבל במקרה הזה זה כן עניין אותי. כן, לא, הם עשו את זה יפה, נכון, אני מסכימה.
כמו שאת יודעת, יום עצמאות ממש ככה מעבר לפינה. ממש, קרב ממש, ובא. עוד רגע. אנחנו, יהיה לנו פרק רק אחרי יום עצמאות, אז לכן כבר עכשיו נקדיש איזשהו נושא ככה ליום עצמאות. למדינתנו. ונביא את ה, מה, שלדעת, מה שמאפיין את הסלבס הישראלים. זאת אומרת, מה הדברים שלדעתך הסלבס הישראלים, רק הסלבס הישראלים עושים? אני אגיד לך, התרבות הישראלית בלעומת את עשיית הבידור בעולם, היא הרבה יותר שמרנית. אוקיי. הרבה יותר חשופה לביקורת, בגלל התרבות השמרנית הזאת, כלומר, באמריקה וכזה, הקהל הוא יותר גדול, אז כמובן יש יותר ביקורת ביחס כאילו, בגלל המסה של הקהל. פה זה בגלל שאנחנו הרבה יותר סגורים, תודעתית, אני חושבת, לא תודעתית, אבל אנחנו הרבה יותר סגורים במנטליות שלנו ללבוש שהוא קצת פרובוקטיבי. לקליפים שהם פרובוקטיביים, רערך נועה קירל, שאף אחד לא קיבל את מה שעושה בהתחלה, וכל דבר בעצם קצת משונה שעושים היום, הקהל הישראלי הרבה יותר סגור לזה, אני חושבת, מאשר הקהל הבינלאומי. אני אוסיף מהצד שלי, גם עניין של סלבס בריאליטי, זאת אומרת, אם בחול רק הסלבס באמת סוג כזה, מככבים בתוכנות ריאליטי VIP, אז בארץ, גם אמנים שהם כאילו, הם דווקא בסבבה עדיין בקריירה, הם גם עושים את הריאליטי. כן, נכון, נכון. כאילו, יש גבול, אני חושבת, בארץ לכמה שאפשר להיות A-list. אתה מבין מה אני מכוונת? כאילו, הכל פה, יש איזושהי תקרה, כי אנחנו מדינה קטנה, מה לעשות? אבל כל השמרנות הזאת גם לטוב. נגיד, באמריקה יחשפו הריונות, בישראל לא יעשו את זה. כן, פחות עושים את זה. זאת אומרת, זה כן יהיה עם שור בסוף, אבל אבל כן. כן, אבל הרעיון הוא כאילו, בלי אישור לא יפרסמו זה מה שאני מתכוונת. הרי מקרה אדל, זכרו לנו שהיא טבעה. נכון, אז בארץ זה לא קורה, לעומת נגיד ריאנה שפרסמו שהיא ברעיון בלי שהיא חיזה על זה בעצמה, או כל מיני דברים כאלה בסגנון הזה. לאו דווקא הריונות, אבל גם בגידות וכל מיני כאלה בארץ לא חושפים. נכון. בחול כן. מכבדים משפחות וכאלה. מה עוד? מה עוד הסלבס הישראלים עושים? קודם כל, הקהל, אני אתייחס דווקא לקהל, הקהל כאילו מרגיש שהם שייכים לו, אבל כאילו, הם כאילו יהיו יותר כזה, אחי, יותר כזה. כן. ובחול הם טיפה יותר מתייחסים בהערצה באמת. נכון. כאילו, בלתי מושג. נכון, אני מסכימה, בחול הם יותר איידולים כאלה, ובישראל זה נגיש. כאילו, מאוד קל לדבר עם המפורסם שאתה אוהב. כן, וגם זה מדייק כזה, אם נגיד הוא לא מצלם אותך ברגע, לא תהיה לך בעיה כזה, מה יש לו זה חי בסרט כזה. כאילו, החוצפה הזאת, כאילו, תשמש גם מהפן הזה. כן, כן, כי כאילו הם יותר קרובים לעם, בוא נגיד ככה, זה הגיוני, כן. או סלבס ישראלים, עוד דבר שסלבס ישראלים עושים, זה להתלהב מסלבס בחול. ממש מסכימה. רערך הלין כהן וקנדל ג'נר. בסדר, זה הגיוני. כן, ישראל מדינה קטנה, אז עדיין כאילו, עדיין הם, כן. זה כאילו מובן. נכון. יש לך עוד משהו להוסיף? יש לנו את ה, אתה יודע, לך תסביר לבן אדם לישראלי מה זה פסטיגל. נכון. נכון, זה רק מזוהה איתן. ומה זה טקס המשואות לצורך העניין. נכון. יש דברים שהם רק שלנו. חד משמעית. ונשמור עליהם כך. אנחנו ישראלים. נכון. פעם בשבוע הבא את מגיעה לפה עם דגל ישראל על המצח. כן. טוב, פלג, הגיע החלק החדשני בתוכנית, לדבר על הבינה המלאכותית. קדימה. והפעם יש לנו על הקו אורח מיוחד, דניאל סיילן, מחבר הספר יצירת תוכן מנצח בעידן הדיגיטלי, שידבר על הספר שלו, על יצירת תוכן בבינה מלאכותית, וההתאמה לעידן החדש. קדימה. אנחנו נעלות על הקו, ובוא נשמע מה יש לו להגיד. יאללה. היי דניאל, מה קורה? אוי, שלום שלום. אני פה עם פלג. שלום. תגיד שלום. מה קורה? מה שלומך? מצוין, איך אתם? השבח לאל. תודה רבה. רצינו לדעת, ככה, שמענו על הספר שלך ועל יצירת תוכן בעידן הדיגיטלי, ואמרנו, אוקיי, בינה מלאכותית, עידן דיגיטלי, ספר חדש, איך כל זה משלב? קודם כל, ספר לנו קצת על הספר. אוקיי, אז הספר חדש לי בעצם עוסק ביצירת תוכן, כמו השם שלו, בעידן הדיגיטלי, כשנותן בעצם סקירה של קופירייטינג ורשתות חברתיות, ואיך ליצור תוכן ולבנות גאנט לעסק. כל מה שצריך כדי ליצור תוכן ולהכניס כסף לעסק או להיות יוצרי תוכן עצמאים וכולי וכולי. כן. וכחלק מזה יש הרבה כלים של בינה מלאכותית, שאגב גם בכתיבת הספר נעזרתי בבינה מלאכותית כדי לכתוב אותו, לקבל השראה, רעיונות, ויש בסיום חלק מאוד מאוד ספציפי לבינה מלאכותית, שאני גם מקדיש אותו לכולם עם כלים וטיפים איך באמת ליצור תוכן
עם בינה מלאכותית, באופן איכותי, מדויק, מקצועי, ולא סתם ככה. כמו מה? למשל, כשאתה רוצה בתור מנהל סושיאל, ליצור אסטרטגיה לסושיאל, אז אתה לא סתם כותב לו, היי, בא לי אסטרטגיה, צריך לכתוב לו את הפרומפט הנכון. היי, אתה או אני, איך שלא מנסחים את זה, מנהל סושיאל, אני מנהל את המותג XYZ, אני צריך אסטרטגיה ארוכת טווח, קצרת טווח, עם משפיענים, שלושה פוסטים בשבוע, מה העולם תוכן שלכם, מקהל היעד, מה השפה, מה הטון, מה המסר שלכם, ובשכלול כל הדברים, התוצאה תהיה הרבה יותר מדויקת ומקצועית. וואו, וזה אשכרה עובד, זה אשכרה מצליח, אני מניח שאתה גם מציע כמה אופציות. כן, יש גם הרבה כלים של בינה מלאכותית, גם אם זה לכתיבה ויצירת תוכן מזה, ChatGPT וקלוד וקופי AI וברד, שזה היום ג'מיני, יש הרבה מאוד אופציות. ושאלה, כל אחד היום יכול להיות יוצר תוכן, כאילו לעסוק ביצירת תוכן או בלנהל סושיאל? חד משמעית, ובזה אני גם דוגל. מבחינתי, אני, אתה בפלג, יוצרי תוכן, כל דבר ועניין. כל מי שברחוב, כל מי שחי, נושם, עושה פעילות עם עצמו, הוא יוצר תוכן. ואת התוכן שאנחנו עושים, אפשר לייצר אותו בצורה מקצועית. ואת כל זה אני מלמד בספר. אז קודם כל, אנחנו נשמח עותק, כי אני עדיין לא קראתי, אז אני רוצה להשלים פערים ככה. ודבר שני, האם בזכות הבינה המלאכותית אנחנו נראה יותר ויותר יוצרי תוכן? כן, הבינה המלאכותית בעצם עושה לנו חיים קלים. ובמה אני מתכוון? במקום לשבור את הראש, לפצח בריפים עם החשיבה האנושית שלנו, ה-AI נותן לנו זווית נוספת, זווית שהיא הרבה יותר יצירתית, יותר מקורית, דברים שלא בכלל חשבת עליהם, ואז המוח האנושי שלנו מתפתח בהתאם בצורה הרבה יותר יצירתית. אנחנו מקבלים ממנו השראה, אבל אנחנו צריכים לפתח את זה צעד אחד קדימה, כדי שזה יהיה יצירה מקורית שלנו ולא יצירה של רובוט. וואו. האמת שזה נשמע עתידני וחדשני, אנחנו... כן, גם בא לי לקחת את זה לעצמי. כן. כאילו, אני מייצר תוכן, אז בא לי להשתמש בזה, זה... זה מעניין. כן, זה עוד מוח. כן, חד משמעית. כן. ופלג צריכה מוח. סתם, לא, חזר. תודה, משה. לא, האמת שפלג היא בינה... היא בינה מלאכותית בעצמה. או, תודה. הנה, בבקשה. אוי, אוי. דניאל, יש לך עוד משהו לספר לנו ככה, לפני שאנחנו זזים לקרוא את הספר? אני אמליץ לכולם, באמת, לצאת מאזור נוחות, ללמוד, גם אם זה ספר פיזי, ספר דיגיטלי, יש את כל האופציות היום לקרוא וללמוד, ואני דוגל בזה שכל אחד מאיתנו צריך לעשות משהו טוב עם עצמו, וללמוד, ליצור תוכן, והשמיים הם הגבול. חד משמעית. איפה ניתן להשיג את הספר למי שרוצה? באתר שלי, ב-Digi, COIL, בפייסבוק שלי, באינסטגרם שלי, דניאל סיילן, כולכם מוזמנים. יאללה, אנחנו... תודה רבה. עפנו לקרוא. בעידן הטכנולוגי, ואני בטוח... באהבה, אני אשלח לכם עותק לאולפן, ותספרו לי מה חשבתם. תודה רבה. תודה רבה, דניאל. יהיה לכם יום טוב, בהצלחה. גם לך. תודה, ביי ביי. החכמנו, שוב, כרגיל. החכמנו, תודה לדניאל, זה היה מרתק. טוב, הגענו לחלק האהוב, אחרי ששבוע שעבר עשית בושות לדברייך, אני מצטט, כן? מתי אני לא עושה בושות? כשאת לא עושה בושות, את לא עושה... כאילו, רק שבוע שעבר עשיתי בושות. אני כבר כמה שנים בתוכנית הזאת עושה בושות. אז אני אתן לך הזדמנות לתקן, אני מקווה. ולראות אם תצליחי לזהות מי על הקו. יא, גם אני מקווה, קדימה. Let's talk. Let's talk. היי, כאן פלג, אני לא יודעת אם אני מדברת, אני צריכה לשאול שאלות ולנחש. היי. האם אני מדברת עם שחקן? אפשר להגיד. אפשר להגיד. האם אני מדברת עם זמר? אפשר להגיד. אפשר להגיד. זו התשובה האהובה עליי. האם אני מדברת עם יוצר? אפשר להגיד. תודה. זה כיף זה? האם אתה מעל גיל 25? זה לא יפה השאלה הזאת. למה? כן, התשובה היא כן. כן, התשובה היא כן. הרבה מעל גיל 25. את שואלת? כן. אני לא יודע להגיד. לא? לא. וואי, אני עושה זאת לפי הכל. האם השתתפת בתוכנית ריאליטי? לא. אפשר להגיד. לא. לא. משה, לא לצחוק. משה, לא לצחוק. אני משתדל. אתה רואה שאני במתח. האם... וואי,
האם יש לך בת זוג? לא. האם יש לך בן זוג? לא. לא. האם הייתה לך בת זוג מוכרת? לא. לא. אמא, אין לי אפילו... כן, לא, כן. I don't know. הוא לא זוכר? אוקיי, אני אכוון. היא הייתה מוכרת בגללו, בעיקר. וואה, האם אתה יוצר תוכן? לא חושב שאפשר להגדיר אותי ככה. יוצא לך באופן תדיר לעמוד על במה? כן. כן? אוקיי. ציפיתי שהתשובה תהיה לא. זה אומר שאתה מנחה? גם. גם, זה אומר שאתה מעביר הרצאות? גם. אתה, הקהל שלך הוא בעיקר ילדים? כן. כן. אתה... לפחות ככה היה עד לאחרונה, אפשר להגיד. וואי. אם תחשבי מספיק על הכל, ואני מדגיש, על הכל, את יודעים מי זה. כן, הקול שלי מאוד מזוהה, חוץ לא זיהית. כן. אני לא טובה בכלום בגלל זה. ולא רק במשחק. לא רק במשחק. זה תקופות שהייתי לדבר ככה. אתה מני ממטרה? לא. וואו, לא. לא. לא? והייתי בטוחה שאתם צוחקים כי אני צודק. את תעדי על זה. אבל אני על אותו ז'אנר? כאילו, אתם עוסקים באותו תחום? לא, תעלי קצת. תעלי! אז אתה לא כוכב ילדים? לא בהקשר, כאילו לא כמו שאת מגדירה את זה. אתה מנחה לשעבר בערוץ הילדים? גם לא. יואו! אבל מתקרבת. שיחקת בסדרת נוער? כן. כן. ששודרה ב-YES? בוא נגיד, אני אעזור לך, אני אגיד לא. היא לא הייתה ב-YES, זה אומר שהייתה... אני יודעת, אני יודעת. וואי, נראה לי שאני יודעת. בעצם לא, אני כנראה שאני לא יודעת. תגידי, אבל תגידי. אתה תובל שפיר? כן! יש! הופה! יש! וואו! מה קורה? תובל, מה שלומך? לדעתי, אם זה היה 20 שאלות, אני חושב שאת על הקטקט. וואי, אז היא תמיד ככה. אבל איך את לא מזהה ישר לפי הכל? אז אני רוצה להגיד, להגנתי, וואי, אני הייתי ילדת יס, ואני לא צפיתי באף אחד מהסדרות שאתה השתתפת בהן. טוב, אני מנתק, היה נחמד את זה. זה לא אישי, אבל... לא, אנחנו נשלח אותה לצפות, היום הכל נגיש, אז אפשר. אבל אני צפיתי בכל הפסטיגלים שאתה עשית. לפחות זה. וואי, תובל, רגע, אנחנו חייבים לעשות איזושהי עברה. שבוע שעבר בפודקאסט דיברנו על איכשהו על הפסטיגל... מה זה היה? איזה פסטיגל זה היה עם ה... אני לא זוכר. במשחקי הפסטיגל, ואז התווכחנו אם היית למור או קוף. פסטיגל הסתנו עליי. באמת? אם היית למור או קוף. למור, חבר'ה. אז לא שצדה, כמו שצדה. יואו, פתאום נזכרתי בזה. אתם יודעים מה היה פסטיגל אהוב עליי? נו. אני רוצה לנחש. נחשי. בינתיים הנחושים שלך, לא יודע, אנחנו לא נסיימים פה. זה לא יפה. אני מנחשת שאקס פסטיגל. נכון. באמת? אתה רואה? איזה פסטיגל זה היה? הוא היה באמת... הוא היה מעולה. אגב, אחותי השתתפה איתך בשני ה... אחותי זאת אורי לוי הרגדנית. כן, אז היא השתתפה איתך בשני הפסטיגלים, גם באקס וגם במשחקי הפסטיגל. מאז שהיא עזבה, הפסטיגל היא בטח. כן, כן, זה הכל בגללה, חד משמעית. רגע, שאלה חשובה, מר שפיר, בתור הפרטנר של אליאנה לשעבר, איך הגבת על זה שפתאום היא הפכה להיות אימא? וואו. שילדה את המיועד. ילדה את המיועד בעצם. המיועד ג'וניור, אמג'יי. המיועד ג'וניור. אתה יודע שכש... כן. אם יש זוג הורים שנראה לי,
כדאי ליפול להם לידיים, מה שנקרא, לצמד הזה. קל. חד משמעית. קל. גם אומרים שזה ילד השלום, כי זה כאילו הילד שחיבר בן גליס לחממה. וואו, מה זה? זה כמו סימבה. חד משמעית. אגב, כששאלנו את אליאנה, כשעוד הייתה בהיריון, שאלנו אותה אם היא מתכוונת לקרוא לילד יונתן, והיא אמרה שזה לא בא בחשבון. תאר לך. תאר לך. אגב, למה, אמרתי לך מקודם שגם תזהי אותו לפי הכל, כי הוא גם עסק ב... אתה עדיין עוסק בדיבוב? כן, בטח. חברים, אני לא ידעתי את זה. אז, מה? אני לא יודע, באמת, אני חושב שהיית שמו אותך על אל-ג'זירה פה משהו. כנראה, בזל שאתה נסגר. אני אדבר עם אור. וואי, לא, לא. איזה חינוך קרוע. כן, אני מסכימה. אין לי מה להגיד לגן אותי. אז קודם כל, באמת הוא היה אחראי כמה קולות מהסדרות הבולטות. אבטר, לא ראית, אבטר. אבטר, זה מטורף. אני לא ראיתי. תתביישי לך, אני גם לא ראיתי האמת, אבל אני יודע את הפרט מידע הזה. מה? כן. מה, במה קשלתי? איך לא ראית? אבטר, אני לא יודע למה, אני כאילו, יש, הייתי נורא ספציפי בסדרות אנימה או שקשורות קצת לאנימה. מי שהיית צעיר, אתה ידעת מה אתה רוצה, אני זוכר את זה. משהו כזה. כן, וואי, ידעת, יש לי סיפור מעניין. אנחנו ביחד, ספר לה, ספר לה. יש לי סיפור מעניין. אני זוכר, כשרק התחלתי בתחום, היה לי בלוג בידום משלי, וכמה חודשים אחרי שהתחלתי... גם את זה לא ידעתי. מה, את יודעת את זה? מה יש לך? משה בתיבה הצהובה קרוב. כן, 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 ידעתי. ואז כמה חודשים אחרי שהתחלתי, זכיתי דרך ערוץ הילדים בהקרנת סיום של העונה הראשונה של החולמים. ואני זוכר שהגיע היום שבו צריך לנסוע להקרנה, והיה לי חום 39 מעלות. אוי. פשוט נסעתי להקרנה בכוח, ואני זוכר שהיה לי ממש חשוב להגיד להם שלום, וזה גם... אז אני זוכר גם הצלחתי להגיע לדניאל מורשת דרך המייל, והוא ענה לי והוא התראיין, וזה כאילו, זה הרגיש לי כזה נורא, שכאילו, אמרתי, וואי, שמים עליי, וכאילו, יש לי את זה, וכאילו, זה, אני זוכר את זה כאבן דרך משמעותית שלי, כי באמת זה גרם לי עוד יותר לרצות להיכנס למקצוע הזה. טובה, אנחנו באמת גדלנו. זה היה סנטר בטיזינגוף. נכון, נכון. ענק. יואו. וואי, אני זוכר את היום הזה. ענק. איזה ישן זה. אז באמת... אני זוכר את היום הזה, כי ברחנו לחניון ממעריצים, זה היה מצחיק. גדול. מה השאלה ששואלים אותך הכי הרבה ברחוב? אם תהיה עוד עונה לגלי. באמת? את שואלים את זה? רגע, אז אני רוצה לאמת אותך עם פרט מידע, בערך באוקטובר, לא באוקטובר, קצת לפני, פרסמנו אצלנו בפרוגי, שהיו מגעים לאיזה פרק איחוד של גליס, של אלת. גם שירן קצת רמזה על זה אצלה בסטורי. היית זורם, תובל? מה היה? של גליס ואלת? היה דיבור, לא ביחד, כל אחד בנפרד, היה דיבור על הפקת פרק איחוד עלילתי. האם אתה יודע על זה משהו? תשמע, האמת, לקנות לך בכנות, זה נשמע לי מוכר, אבל אני לא זוכר. הכל התאפס אחרי אוקטובר, אז אני בכלל לא זוכר מה היה עם החקים שלי. כן, תכלס. אני לא זוכר אם, אתה מבין, אני לא זוכר אם כבר קראתי את זה אם היה איזה גישוש דרעי, או שזה היה דרך... או שקראת את זה ברשת. דרך הרשתות. כבר הכל תעורבה, ולפעמים אתם יודעים יותר מאיתנו. כן, אבל היית זורם על זה? תלוי בחומר. כן, גם אם זה רק פרק אחד? מה זה? גם אם זה רק פרק אחד? פרק? כן, כי זה היה הדיבור, אמרו פרק אחד. פרק, יש מצב, כן, למה לא בשביל, כאילו, שיהיה לכולם כיף, אבל כן. אני לא יודע אם אתה רואה מה ידידיה ודון עושים בטיקטוק שלהם, הם כאילו כל מוצא שהם ממשיכים את העלילה של השמינייה משלהם, כמו איזה ספינוף משלהם. אז אולי שזה גם, תזמו משהו כזה. זה מעולה ברמות. לא, אני עכשיו קצת, אתה יודע, אני מחפש את עצמי במקומות אחרים, אז אני לא מרגיש שאני רוצה עדיין, כאילו, להתעסק עם זה. אני חושבת שתובל הוא כאילו, אני חושבת שהוא לא חיפש את הפרסום כמו שהוא חיפש את העשייה עצמה. נכון. ככה זה נראה מהצד, אני לא יודעת, אולי אתה הכי מחפש את הפרסום, יכול להיות גם שזה, אבל ככה זה נראה מהצד. קודם כל, גם... אבל אני חייב להגיד שאחרי הביזיון של הגילוי, את ממש תיקנת עכשיו עם ה... או, יופי, מזל. זה נשיקה סתירה, יוסף. כן, אני הכי בפאסיב אגרסיב. ותודה על המילים על השירים. האמת שהשירים, אני מרגיש שזה באמת אולי הדבר הכי אינטימי שיצרתי, ואני עובד כרגע על עוד, ואני... תשמעו, תשימו...
בפודקאסט קצת, אני אשמח שעוד אנשים יתחצפו אליי. כן, אנחנו חד משמעית, אנחנו... באמת הדבר הכי קרוב אליי. זה באמת גם יפה לראות. אגב, יודעת שבאחד הקליפים, במחורי הקלעים, הוא הציע לי נישואים, עם טבעת. וואו, מזל טוב. ולא מבגלה. ולא מבגלה. מזל טוב. נכון. פתאום אני חושב על זה, פלג גם לא יודעת מה זה הרפרנס של טבעת מבגלה. אין פה שם כזאת מסתם מהנהנת, אתה. הוא הציע לדני נישואים בגלל... לא, אני דווקא יודעת את זה. אוקיי, סבבה. אני יודעת את זה. אל תגזימו. יודעת כמה דברים... המסירות של הבגלה, אתה יודע מה זה, וואה, היינו פעם אחת במפעל ביחד, וראינו בגלה והצטלבטנו על זה. נכון, באוסם שם. היה לכם מלא חוויות ביחד. מלא חוויות. מה שרציתי לשאול, אני חושב שאני יודע את התשובה, אבל מה התפקיד שלדעתך היית מוותר עליו? אני סקרנית. מוותר? לא מוותר, כאילו... מוותר. כאילו, כן, מוותר. או מוותר או שאתה אומר, עשיתי את זה כי... אוקיי, סבבה, עשיתי את זה, לא... כי אכפת לי מהפרסום ולא מהעשייה. מעניין אותי, דווקא מעניין אותי שאמרת שאתה יודע את התשובה. מרגיש לי שאני יודע, אני לא יודע אם אני צודק. יכול להיות שמגלל העיתוליות שבדבר, אז דווקא כן אתה אהבת את זה, אני לא יודע. להגיד? לא, הוא יגיד, שהוא יגיד קודם. לא, אתה תגיד, כי עשת... זה רעיון שלך ורק כמו שדיבר היום. הייתי מוותר עליו, וואו. תשמעו, מקודם הסגרתי את עצמי שהכי לא נהניתי, כאילו שהכי היה לי... אבל זה לא כי... בגלל כל מיני סיבות, אבל... משחקי הפסטיגל, היה לי, כן, היה לי קשה עם הפסטיגל. אני מדבר על סדרה. יש לך תתוב, תיתן לנו אותה, נו. לא, אבל אני לא יודע אם אני יודע אותה, אני סתם מנחש. תגיד מה חשבת. אני לא יודע אם זה שאתה מוותר עליו, או כאילו, פשוט כאילו, הכי פחות גאה בו. הכי פחות התחברת. וואו, תגיד, כאילו שאני אפתיע אותך. באמת. אולי נגיד ביחד. שלוש, ארבע, אבל אין לו תשובה. יש לך תשובה? אני אתן כאילו יגיד, אני אגיד איתך. לא, רגע, אני חושב שאני יודע מה תגיד, אבל אני לא מסכים איתך. אז לא, פשוט תגיד. אוקיי, כפולה? האמת שלא חשבתי שתגיד את זה. תפקיד שאני הכי פחות גאה בו, אני לא יודע אם אני יכול להגיד את זה, אני כן יודע שזה כן היה, אתה יודע, זה כן היה, כבר הרגשתי, קצת שאני דורך במקום, זה אני יכול להגיד. זה אוקיי, גם אני זוכר שגם לא לקחת חלק במופע וכאלה, אז כזה, אז בגלל זה אני, זה זרק אותי לשם יותר. כי התפקיד היום שמסתכלים על סצנות בטיקטוק, זה מאוד ויראלי ומאוד אוהבים את זה. וואי, באים אליי כל הזמן עם נועה גזגזי. נועה גזגזי. האמת שזה שיר גאוני, אני חייב להגיד. אתה נגעת נכון, אתה יודע, חשבתי שתגיד מנקיז? אוקיי. מה זה נהניתי שם? לא צפיתי. אז כאילו... משה לא צפה במנקיז. לא צפיתי במנקיז, אני מתנצל. רגע, יש היה... אז תראה. מה, מה? זה לא היה... זה היה באות. מנקיז היה ב-YES. לא, זה היה ב-YES. לא, זה היה ב-TNIC של YES. בסדר, אבל משה צפה גם וגם. סליחה, משה ראה גם גליס וגם השיר שלנו. נכון. על משה, זה לא תופס את הערוצים האלה. נגענו קודם באבטר, ורציתי לשאול, עכשיו כאילו עובדים על כל מיני סרטי, סדרות המשך, ככה, שהם בוגרים יותר. היית, אתה רוצה להיקרא לדגל ולדבר את אבטר שוב? תשמע, אבטר בלייב אקשן, ראיתי אותו. כן. הוא עוד ילד, אני לא הייתי יכול. לא, יש עכשיו עובדים על גרסה בוגרת. כאילו, על מצויר שהם בוגרים. וואו. אני אשמח, בטח. יאללה, נו, בבקשה. אנחנו, יש לנו קשרים עם כל מיני אנשים שאומרים יאללה, מה שתקדם את זה, נו, בשביל מה אנחנו חברים? הנה, בבקשה, בבקשה. הרי הגענו לרמת אינטימיות של הצעת נשואים, לא נדאג לו לתפקיד. אחי, תדאג לו לתפקיד. בדיוק. קודם כל, רצינו להגיד לך תודה, ותמיד כיף לשמוע. כפרה עליכם, אתם חמודים. וזהו, אנחנו מאוד אוהבים אותך. מאחלים לך את כל מה שאתה איכלת. גם אני חמודה, למרות שלא זיהיתי. לגמרי. אנחנו עברנו רכבת הרים רגשית. וואי, ברמות, ברמות. עד משמעית. טוב, אז אנחנו נאחל לך המון מהצלחה. ושתמשיך ככה לרגש, לשמח, להפתיע ולחקור. ושתמשיך בעשייה. וחד משמעית, כן. תודה, נשמות. אוהבים אותך מאוד. יאללה, תהיה עם הפודקאסט. תמשיכו לעשות כיף. ביי. תודה רבה, ביי. ביי, ביי. אוי, תובל. איזה כיף. אתה יודע שזה מרגש אותי שאתה מביא לי... אני אוהב, אני אוהב לשלב מדי פעם. אתה מרגש אותי. הנה, בבקשה. כן. כן. אחי, התרגשת, אבל נראה לי בגרי, עודד ואילן. אחי. כן. אבל גם תובל, אני התרגש בתובל. נראה לי ששמו לב, נכון? אתה הכי התרגשת מתובל, חד משמעית. אתה רק דיברת, אפילו לא נתת לו לדבר. אם אתה לא עלית על הקו, הייתי מנחשת מי אתה. נכון, זה לא קרה עדיין. בואו ננסה.
לצאת מהחדר? כן, אני מתוחל. טוב, היה לנו פרק לתפארת מדינת ישראל. ממש. ממש ככה עמוס בנושאים, וגם אני חושב שמה שמאפיין את הפרק, בעיקר זה היה באמת להציף, לתת רעיונות למלא דברים, אז אני מקווה שישתמשו גם ברעיונות שלנו. אני גם מקווה. טוב, פרק, שיהיה לך חג עצמאות שמח. גם לך ולכולם. תביא לי איזה שישליק, מה המילה הזאת? שישליק. יש כזה מילה של בוגרים. אנחנו בסטייקים, אנחנו בסטייק. יאללה, סגור, מי אנחנו אצל דודים שלי. אני אומר לך חלאויית, אתה יודע מה זה חלאויית? לא. זה שקדים. שקדים? כן. אני לא אוהב. וואה, אני חייבת. אוקיי, סגור. טוב, אז אני אחגוג עם הלאי שלי. צנוע ורגיל. עם מחזה העוף והפרגית. כן, חג משמעית. אנחנו לא שופטי, אנחנו הכי לא שופטי. יצא לי חג משמעית, אבל בסדר. חג משמעית. אז שיהיה לכם סוף שבוע מעולה וחג עצמאות שמח. ביי ביי. גלקסי טוק, מדברים על כוכבים. להאזנה לפרקים נוספים, ייכנסו לפרוגי או האזינו בשירותי הסטרימינג השונים.